127 אנשי כפר עציון נהרגו. הטבח הנוראי הותיר נשים רבות אלמנות והפך את רוב ילדי הכפר ליתומים, ילדים צעירים שנותרו בלי אב. אבל אחד מהם, יוסי שמו, התייתם פעמיים. אביו יחיאל ואמו ציפורה היו בנופלים, והוא בן 1.5 שנה בלבד. מה לא מעורב בסיפור של יחיאל, ציפורה ובנם יוסי? אהבה, גבורה, שכול, יתמות. הסיפור הזה הוא פרק בהיסטוריה של העם היהודי. גולה, שואה, תקומה. כל גלגל המתגלגל ממטה למעלה, מרכבות סתומות הולכות ומתגלגלות. יחיאל נולד באופטוב שבפולין, לאמו רבקה ולאביו יוסף, חסיד בובוב וסוחר יינות עמיד. בגיל 14 הצטרף יחיאל לבני עקיבא ונסחף לציונות. עד מהרה הפך כן התנועה לביתו השני. ציפורה נולדה בלודג'. הוריה, מרדכי וגלה רובינשטיין, היו בעלי משרד להובלה, משפחה מסורתית שנתנה עדיפות לחינוך דתי. כאשר פלשו הנאצים לפולין, נשלחה הנערה בת ה-14 לרדומסקו כדי להצילה ממחנות ההשמדה, ומשם נשלחה למחנה עבודה גרמני בסקרג'יסקו. לשם נשלח גם יחיאל, פעיל ותיק בבני עקיבא וציוני בכל מאודו. במחנה מגלה ציפורה את הציונות ונכבשת ברעיון. בצריף הדתי היא פוגשת את יחיאל ונמשכת בחבלי קסם אל הצעיר בן ה-20. היא מחליטה להשיג אותו. קוראים לזה אהבה. יחיאל מתייחס לנערה הצעירה כאח גדול, שוחך וסלחני. אבל לא לאורך זמן הוא יכול לשמש אח לנערה המקסימה, הסוחפת והנועזת. ובמקום שלא נועד לאהבה, פורחת האהבה. שנתיים שוהים השניים במחנה, וב-1944 מועברים למחנה העבודה בצ'נסטוחובה. ב-17 בינואר 1945 שוחרר המחנה בידי הרוסים. בת 14 נכנסה ציפורה למחנות, ובת 16.5 יצאה מהם, אישה צעירה, יהודייה וציונית. שלושה שבועות אחרי שחרורם ב2 בפברואר מתחתנים השניים. לא היה לו שום סיכוי ליחיאל מול הנערה הנחרצת, העקשנית והתקיפה. הייתה זו החתונה הרשמית הראשונה בקהילת לודג' של אחרי המלחמה. כמעט מיד מתייצב יחיאל בשורות תנועת תורה ועבודה, ואשתו עזר כנגדו. רק שנה אחת מאז שוחררו ונישאו, ושוב הם נפרדים, הפעם בדרכם לארץ ישראל. ציפורה מקבלת סרטיפיקט רשמי כמדריכת קבוצת בני נוער ומגיעה איתם לארץ ישראל. על הסרטיפיקט שקיבלה היא מבריחה ברחמה את בנה שטרם נולד. עם הגעתה לארץ בוחרת ציפורה בכפר עציון, שם מתברר לה כי היא בהיריון. יחיאל מתרוצץ בכל אירופה. אחרי שהוא שוהה ב5 מחנות מעבר, הוא מצליח לעלות על אוניית המעפילים לטרון, שנעצרת על ידי הבריטים בנובמבר. יחיאל וחבריו מועברים למחנה המעצר בקפריסין. בראשית כל, אני רוצה להודיע לכם על החדשות שקיבלתי מחיליק. הוא בא באונייה לטרון ונמצא עכשיו בקפריסין. אני מקווה שיקבל בקרוב סרטיפיקט שיוציא אותו משם.
לא שלחתי עד היום מכתב כי לא ידעתי איזה שפה לכתוב. סוף סוף אמרתי איך שיהיה יהיה ואכתוב עברית. אני כבר התרגלתי פה, שאפילו אני לא חושבת על חיים אחרים, רק כאן. חשבתי שחיליק בא באונייה אשר באה בשבוע שעבר, אבל אין אותו ברשימה. אני מוכרחה לחכות עוד. בכסלו תש"ז, דצמבר 1946, נולד יוסי. כשנולד בנו, יחיאל עדיין עצור בקפריסין. היום כבר 6 שבועות שיוסי נולד. יוסי שוקל כבר 4,250 גרם ומתפתח יפה מאוד. תור עלייתו של חיליק צריך להגיע בקרוב. אני מקווה שלסדר נשב ביחד. עדיין לא ראיתי את בני. זה דבר גורלי, ואני לא יכול לעשות שום דבר נגדו. ועוד כמה חודשים. בקוצר רוח חיכיתי להודעה חדשה והיא הגיעה. חיליק נמצא כבר בארץ. ביקרתי בחיפה אבל לא יצא לי להתראות איתו. אולי בעוד כמה שבועות ישחררו אותו ואז בוודאי נתראה ונשמח יחד. ובכן, סוף סוף הגעתי ארצה. אף שאני עוד לא מרגיש ב100% שאני נמצא בארצנו, כי אני עוד במחנה הסגר שבינו לבין מחנות קפריסין אין שום הבדל. את ציפורה עד עכשיו לא ראיתי. היא באה לחיפה יום אחרי בואי, אבל לא יכלה להשיג רישיון כניסה. אני רוצה לעשות סוף פסוק לחיי המחנה שאני כבר מתלבט בהם 7 שנים ונמאסו עליי. אני גם כן רוצה להכיר את בני. יחיאל זוכה לראות את בנו רק כמה שבועות לאחר מכן. כאשר הוא מגיע לכפר עציון, פחות מ5 חודשים לפני כ"ט בנובמבר, מועד ההחלטה באו"ם על הקמת מדינה עברית. בני כבר מכיר אותי. הוא בחורצ'יק נחמד. בכל יום ויום אני רואה את זה יותר. כבר נכנסתי לעבודה, ואני שבע רצון מזה אחרי כמה שנים של בטלנות. נדמה כי מלאה כוס האיסורים. בני הזוג ששרדו את מחנות העבודה והגיעו בדרכים עקלקלות לארץ, מצאו להם את פינתם, ושקט ושלווה ישררו במעונם. אני עובד כרגיל בהכשרת קרקע. אני מצליח בעבודה. כבר פנו אליי מסידור עבודה שהשתלם במאפייה. אמנם לא הסכמתי בגלל זה שיש לי נטייה למכניקה עדינה. יוסי מתפתח יפה מאוד, והוא מבטא ברור רק את המילה אבא, והיתר אי אפשר כרגע להבין. יחיאל הסמכותי והרציני עובד בבניין. ציפורה מלאת חיוניות, סוחפת ומובילה. חולמת לצאת להשתלמות רוחנית, להשלים את לימודיה שנקטעו. אך לגורל היו תוכניות אחרות. הקרקרים בקיץ שרים להם ימים קצרים. בטח כבר שמעתם על ההתקפה שהייתה אתמול על כל הגוש שלנו. המתקיפים היו יותר מ600 והשתמשו עם נשק אוטומטי. התחילו להתקיף אותנו ב9 בבוקר עד 5 בערב. כל היום. אנשינו עברו להתקפת נגד, והערבים נהדפו עם עבדות כבדות. שלומנו ומצב רוחנו טוב מאוד, ומקווים שבעזרת השם נעבור את הזעם בניצחון. עד מהרה משתלבים יחיאל השקול והרציני וציפורה הצעירה האמיצה והדעתנית בפעילות הצבאית במצור, ולוקחים חלק בשמירה ובאימונים. כשהוחלט לפנות את הילדים מהגוש, מחליטה ציפורה בהחלטה יוצאת דופן להישאר בכפר לצד בעלה. מי ידע לב אישה עברייה? אני עוד צעירה ומקומי כאן. את ילדי אני מוסרת לידיים נאמנות. גם אותי מסרה אמי, בעודני ילדה צעירה, לידיים זרות בגלל גזירת השעה. יוסי בן השנה נשלח בהשגחת חברה אל ירושלים. אך ליבה של האם ללא ספק היה עם יוסי בנה בירושלים הרחוקה. אני מודה לך מאוד בעד מכתבך. אני שמחה שצילמת את יוסי. זה באמת הדבר היחידי שאנחנו יכולים ליהנות ממנו. חוץ מהמכתבים שמגיעים אלינו וכמה תמונות ששלחת, אין לנו ידיעות על הילד שלנו. את בתור אמא מתארת לך עד כמה זה קשה. אני לא יכולה לתאר לעצמי את יוסי מהלך, יושב על יד השולחן. זה בוודאי מאוד נחמד. עכשיו זה יותר קשה בשבילי מאשר בהתחלה, אבל לא אוכל לחיות מחוץ לגוש עציון.
כשגוברים הגעגועים, היא מבקשת לחבור אליו, אך הדרך מנותקת, ואין אפשרות להגיע. קיבלתי תמונה של יוסי. הוא נראה ממש כילד גדול, פשוט קשה לי להכיר אותו. אני מפחדת שלא אכיר אותו. נתראה בעוד כמה זמן בחדר האוכל של כפר עציון, אם אני אחיה. עכשיו אפשר שלום לומר בדלת באייר נכבש כפר עציון. ציפורה אחראית על העזרה הראשונה בקטע המערבי של כפר עציון. כשפורצים שריוני הליגיון לקיבוץ, מגיעה ציפורה למנזר הגרמני, מתנגדת נחרצות לכניעה. מה? נכנענו? מדוע? צרור זדוני פוגע בה ומכריע אותה. גם יחיאל נופל. יחיאל ופלה נטבחים בדם קר. ועם 6 מיתרים קרויים חיליק וציפורה, הנאהבים והנעימים, בחייהם ובמותם לא נפרדו. בסביבות גיל 9, כאילו חדר לתודעה שלי בצורה מאוד ברורה, שאני יתום משני ההורים שלי, דרך זה ששאלו אותי ברחוב. אני אז עברתי דירה מגבעת עלייה שגרנו פה בני כפר עציון, והגעתי לתל אביב, שיכון הפועל המזרחי, ושם ברחוב שאלו אותי אם אני יודע שאני ילד מאומץ. זה היה ביטוי. וחדר כילד, אני חושב שזה מאוד הרשים אותי ככה השאלה, או הפריע לי, אפילו באתי לשאול את אמי המאמצת, חביבה, ואז אמרה שכן, ואני זוכר אני ממש זוכר את הרגע שבו ככה, זה אמרתי, שהבנתי את הקטע הזה. בירושלים הרחוקה, יוסי אינו יודע כי נפל דבר, וכי נותר לבדו בעולם, יחד עם ילדי הכפר, אמהותיהם, והאבות הבודדים ששרדו, הוא עובר לגבעת עלייה ביפו. זו ילדותי השנייה, מה שתתני לי יקר. זו ילדותי השנייה, איתך. על פי החלטת הקיבוץ, יוסי מועבר מציפורה ביליג ששמרה עליו עד כה, לחביבה ונדר, מאלמנות הגוש. חביבה אימצה אותו לבנה. אני חושב שהיו לי 3 אמהות באמת. האמי הביולוגית שהכרתי אותה אבל לא דיברתי איתה וגם לא קראתי לה בשם. את הציפורה ביליג שקיבלה אותי וגדלתי אצלה מגיל שנה עד גיל 2 וקראתי לה אמא. וחביבה שקיבלה אותי מכפר עציון והיא הייתה אמי המאמצת. מהחיבור של שני השמות רוזנפלד וונדר נוצרה משפחה חדשה, משפחת רון. יוסי גדל כילד רגיל מלא שמחת חיים. הקשר עם הגוש נשאר על ידי תצפיות שנתיות לעבר העץ הבודד ובמפגשי המשפחה המורחבת של אנשי הגוש. מעולם לא כעסתי עליה, מעולם לא חשבתי שלא עברתי, מעולם לא הייתה לי הרגשה של נטישה מכל צורה שהיא. ככל שאני לומד יותר להכיר את אמא שלי ואת הנחרצות ואת הדומיננטיות ואת האהבה שידעה לתת לדברים, הדבר היחידי, התחושה היחידה שיש בי זה רק צער שלא זכיתי להכיר אותה. אני יכול להגיד שאני אפילו אוהב אותה מאוד. זאת אומרת, בלי להכיר אותה, זה רק תחושה של הערכה לדמות שלה. שום דבר אחר. עכשיו אני כל פעם עושה חישוב שגם לכאורה היום היא עוד הייתה יכולה להיות לחשב אישה צעירה בת 78. אז כל אירוע שיש לנו במשפחה, אני ככה מדמיינת לי מהתיאור של הדמות שלה, איך היא הייתה יכולה להשתתף איתנו בשמחה, ואיך היא הייתה חלק מכל השמחה, ואיך היא הייתה נהנית מכל דבר שעובר עלינו בטוב. וכמובן שברא איזה תמיכה הייתה יכולה לתת לנו עם כל מה שלמדנו להכיר אותה מהסיפורים ומהתיאורים עליה. אחרי מלחמת 6 הימים נסגר המעגל של בני כפר עציון. גוש עציון חזר לידיים יהודיות ושוקם בהריסותיו. יוסי פגש את אסתי והשניים נישאו ולבנם קראו חיליק. ולביתם הבכורה קראו ציפי, מצבה חיה להורים שאינם.
נסגר גם המעגל המשפחתי. מכתב קטן לאיש אחד רחוק מכאן, ובו תמונה שיש בה זיכרון ישר, שנינו מחייכים למצלמה לפני שהוא הלך למלחמה. ידו הייתה כשהוא חיבק אותי, כבר לא בוכה, גם לא בלילה לבדי, רק הזמן חופש. אבל לא תמה זיעת הייסורים. בגיל 20, בגיל שנפלה סבתא ציפורה, נהרגה נכדתה ציפי. מכוניתה סטתה ממסלולה והתנגשה במשאית. נפלאות דרכי השם. יש ודאי במקום נסתר תשובה לכל דבר, אז למה דווקא לי נגמר הכל? קרה לנו האסון הנורא בערב פסח, כשבלילה הופיעו המבשרים ואמרו לנו שציפי נהרגה בתאונת דרכים. וזהו, ונקטפה לנו ילדה מדהימה, שעד היום הכאב הוא לא ניתן להכיל והיא בלתי נשכחת, והכאב שלה הוא חור גדול והיום. אני רוצה להוסיף ששווה המצמררת על כך שהיא נהרגה באותו גיל שאימא שלי נהרגה, אותו שם, אותו גיל, ואז הוספנו לחיליק את השם חי, כיוון שהוא נקרא על שם אביו, וחששנו מהדמיון במקרים האלה. אבל קיבלנו החלטה להמשיך לחיות, ולמדנו, אנחנו מנסים מאז בעצם לשים את הכאב במקום שלו ואת החיים במקום שלהם. וסך הכל אני מקווה שאנחנו מצליחים במידה סבירה בדבר הזה. וכשיוסי אמר בכל שבור את הקדיש על קברה של ציפי, אי אפשר היה שלא לחשוב שזה אותו ילד שמאז שעמד על דעתו אומר קדיש על הוריו. עוד מיתר פקע בנבל, אבל הנבל הזה ימשיך לנגן. יוסי ואסתי, חיליק, עופר, אפרת, איילת ויונתן, הם שמראים לנו את הדרך. הוא אשר אמרנו, סיפור של אהבה, של שכול, של גבורה ושל יתמות. פרק בהיסטוריה של העם היהודי. ציפורה ויחיאל רוזנפלד, יוסי ואסתי רון וציפי, מבלי שירצו, הם הסמל של כולנו. כאשר אנו אומרים כי החיים נמשכים, למשפחת רון לדורותיה, אנו מתכוונים. כל גלגל המתגלגל ממטה למעלה, מרכבות סתומות הולכות ומתגלגלות, כל נעימות עולה ויורד, הולך ומשוטט בעולם.